ועכשיו אנחנו עם חברת הכנסת ענת ברקו, שלום. שלום פרלי. דוקטור ענת ברקו, סגן אלוף במילואים, וגם כתבת את הספר אישה פצצה, ואת מומחית לנושא הטרור, וכתדעת בימים האלה אנחנו תמיד מחפשים את התשובות. יש תשובה למצב שנוצר? מה שקורה בעצם, אנחנו נמצאים בסיטואציה שמסביבנו יש את מה שנקרא האביב הערבי, שאיסלאמיסטים מנסים להחדיר אותו למדינת ישראל, כי הם מאוד מאוד מתרגזים מזה שבעצם יש כאן איש של שקט במזרח התיכון, ומנסים להדליק אותו. ובצד השני גם הבעיה הפלסטינית שהולכת ומתמוססת לאור גלי הפליטים שכוללים בתוכם גם צאצאי פליטים פלסטינים שמגיעים לאירופה. ולכן הרוב תשומת לב וקשר, הקשב העולמי הוא לא לעניין הפלסטיני. וזה אנחנו כבר שמענו בהרחבה מניצן נוריאל, ורציתי אם את יכולה מהידע המצטבר שלך, גם בשטח וגם באקדמיה, לבוא ולומר אם הפתרונות המוצאים כרגע יעברו תשובה מספקת, כמו למשל שלילת אזרחות מערבים ישראלים שימצאו מעורבים בטרור, כמו שראינו רק אתמול. אני כבר לפני מספר חודשים פניתי לשר הפנים, מתוך מחשבה שבאמת הליכוד עושה את כל מה שהוא יכול כדי לעצור את הגל הזה, וראש הממשלה ושר הביטחון נוהגים מאוד באחריות, כי מנסים להכיל את ה, את ה, את התופעה ולא ללכת בצורה כבדה מדי, גורפת מדי, שבעצם יכולה לגרור את כל האזור לכאוס. אני כבר פניתי לפני מספר שבועות כאשר נתפסה האם לחמישה ילדים משפרעם במכתב בבקשה לשלול את אזרחותה באופן מיידי. האם נתפסה באיסטנבול, כשהיא בדרך לסוריה להצטרף לדאש, מציעה את עצמה להיות מורה לשריעה. כך שאנחנו רואים שיש גרעינים, הדאש זה לא העניין הפיזי, זה אידיאולוגיה גורפת, איסלאמיסטית, שדווקא קראתי לה לפני מספר שנים שהדה מניה, איזשהו תוצר פסיכולוגי, של רצון אובססיבי לעשות אסטישד, הקרבה עצמית. עכשיו אנחנו רואים אפילו היום, פורסם בממרי, שאמא מאזה מעודדת את הבת שלה, בת ה-15, ואני בטוחה שהיא לא רוצה שהיא תעשה פיגועי התאבדות, אבל היא מתארת את ביתה, משחקת בטלפון החדש, שזה כבר טוב לדעת שיש טלפונים חדשים בעזה, ומתכתבת ואוספת את תמונות השהידים ותמונות ההרוגים. היא הפסיקה לראות סדרות קוריאניות והיא עברה לראות חדשות, וליבה עם הגדה המערבית. יש ניסיון גם מצד עזה, גם מצד החמאס, גם מצד האיסלאמיסטים, להעביר את המלחמה לתוך שטח ישראל ולהדיק את האזור דרך העניין של הר הבית. הר הבית הוא מקום מאוד נפיץ, מאוד רגיש, ועשה נכון ראש הממשלה שבעצם הוא מונע מחברי כנסת, יהודים וערבים כאחד, מלהיכנס להר. צריך להרגיע את האזור הזה, המון שמועות, המון דברים שהם דיסאינפורמציה, ואז אנחנו רואים את מה שקוראים לו המפגע הבודד. בעיניי זה לא המפגע הבודד, כי זה יושב על הסתה מתמשכת מגיל 10. אז הנה, כשאנחנו מדברים על המפגע הבודד, ואליו רציתי להגיע, הרי אנחנו יודעים שברגע שאין ארגון מכוון, אז גם אין אפשרות לאסוף מודיעין, ואם אין אפשרות לאסוף מודיעין, אז אי אפשר להתמודד ולהתכונן. זה נכון, זה קשה מאוד, וקשה מאוד להציב שומרים על כל אדם ברחוב, אבל למזלנו הרב, יש לנו חברה שיש לה חוסן אדיר, ויש לנו אנשים כאן שאכפת להם, ויש לנו אזרחים יוזמים. אני לא מעלה על דעתי שאם משהו כזה היה קורה באירופה או בארצות הברית, כשאני רואה את האנשים מסתובבים עם האוזניות, מבודדים את עצמם במטרו או בכל מקום אחר, מגיבים בדרך שישראלים מגיבים. את יודעת, בוושינגטון DC היה צלף, במשך שבועיים אנשים לא יצאו מהבית, לא יצאו מהבית. אני סיפרו לי על זה באופן אישי. זאת אומרת שיש כאן חברה שעברה דברים קשים והיא מוכנה להתמודד, ואנחנו יודעים שאנחנו, המאבק שלנו הוא צודק, כי בסופו של דבר אנחנו לא נפתור את השחיתות שיש היום ברשות הפלסטינית, את חוסר הנכונות שלהם ואת הסרבנות שלהם לקחת אחריות,
את ממשלת הצללים שיש לאונרא, את המשאבים שהושקעו בהם במשך שנים ארוכות, והם בעצם לא עשו איתם דבר וחצי דבר לטובת בני עמם, אלא שדדו את הכסף. לכן אנחנו הולכים לפתור את הדברים האלה, ודה פקטו בעזה יש היום אמירות איסלאמית, צריך להכיר בזה, היא מתפקדת, אין קשר בין שתי האוכלוסיות, אוכלוסיות אויבות. אבל יש דבר מאוד מאוד מטריד, ענת ברקו, שבבירורים ובסקרים שנעשו, עולה שהפלסטינים בעזה תומכים יותר באבו מאזן מאשר הפלסטינים ביהודה ושומרון. נכון, זה מאוד מעניין, ואמר את זה, הייתי בפאנל לפני מספר חודשים עם השר לענייני אסירים לשעבר בעצם שלהם, אשרף אל-עג'רמי. וגם דיברנו על זה, נפגשנו וגם דיברנו על הנושא הזה. מה שקורה בעזה, יש יותר תמיכה באבו מאזן, כי הם כבר תחת שלטון החמאס והם יודעים מה זה. ואילו באיוש, הם עושים אידיאליזציה ויש תהליכים של איסלאמיזציה גם, של גרעיני האחים המוסלמים, גרעינים סלפיסטים, ג'יהאדיסטים, שפועלים שם. הדשא אצל השכן ירוק יותר. בדיוק, זה כל הסיפור. אם היום היו אומרים לעזתים, אל תחזרו לא לאבו מאזן ולא לחמאס, כי אסור לנו לשכוח שטילים נורו מעזה כאשר אבו מאזן ישב על כיסאו, גלעד שליט נחטף מעזה כאשר אבו מאזן ישב על כיסאו. בעצם, אם העזתים, לפי מה שאני שומעת, הימים שהם מתגעגעים אליהם, זה היו ימים של גבולות פתוחים, שהם עבדו בשטח ישראל, חזרו עם פרנסה הביתה וחיו בכבוד. מדבר על הימים האלה, שלפני הסכם אוסלו אפילו. כמובן שהימים האלה לא ישובו לעולם, ויש שם אמירות איסלאמית דה פקטו, וצריך כך להתייחס אליה. ומה שקורה בשטחי איו"ש, יש אוטונומיה פלסטינית, גם לכל הדעות, אין כל כך הרבה מחסומים שצריך לעבור, יש אזורים שלמים שלא רואים חייל אחד, מחסום אחד, והאוטונומיה מתנהלת בעצם על ידי הרשות הפלסטינית, אבל במקביל יש את אונרא, ויש תקציבים, ויש כסף שמתמסמס. כשנדגיש שאונרא זה ארגון שהוקם במיוחד כדי לעזור לפלסטינים. נכון, זה לא ארגון בינלאומי שעוזר לכל מדינה שיש בה אנשים שזקוקים לסיוע. זו הערה מאוד חשובה. למי שלא יודע, יש באום ארגון שעוזר לכל פליטי העולם, וארגון שהוקם לשנה שנתיים לאחר 48 כדי לעזור לפלסטינים. הארגון היחיד שעדיין עובד, והפליטים היחידים שהפכו להיות פליטי נצח או פליטים עם דם כחול, שיש להם הכרה בפליטות גם לדור ההמשך, מה שאין לאף פליט בעולם. אני יכולה להגיד שההורים שלי פליטים מעירה, כל המשפחה, או ההורים של אישי, בעלי, הם פליטים מהונגריה, רומניה, אף אחד מהם לא מוכר, או מאיתנו לא מוכר כפליט. היחידים שמוכרים כפליטים forever, כדי לא לפתור את הבעיה הפלסטינית, אלו הפליטים הפלסטינים. ומה שנעשה, אנחנו ראינו בצוק איתן, ירי מבתי ספר של אונרא, הסתה בלתי פוסקת, ספרי לימוד שהם בעצם לא מכירים בקיומה של מדינת ישראל, תקציבים והון עתק. ולמה האום ממשיך לתמוך בהישרדותו של הארגון הזה? את יודעת, פרלי, באמת חלק מהעניין של מה שקורה עכשיו, זה שהאום, גם אם הוא רוצה, מתקשה לעשות את זה לנוכח גלי הפליטים המגיעים לאירופה. ולכן הפלסטינים רואים מה קורה. הם רואים מה קורה, והם רואים שנוצר מצב שאונרא מקבלת פחות ופחות תקציבים, ובמקום שהיה איזשהו גוף שייתן מענה לכל פליטי האזור, לפליטים האמיתיים, ויש מיליונים כאלה, קורבנות לסחר אדם, נשים שהפכו להיות שפחות מין, קטיעת איברים, פליטים אפילו בתוך מולדתם, פליטים שאין להם סיכוי להשתקם, ממשיכים ונותנים את התקציבים הללו ואת הג'ובים ופנסיות, שאי אפשר לתאר את זה, איזו רמה של שחיתות. ואני חושבת שראש הממשלה שלנו עושה נכון, שבעצם יש רצון להכיר בשתי מדינות, אבל שתי המדינות הן לשני העמים. זה לא מדינה פלסטינית שתרצה לשכן את אזרחיה בשטח מדינת ישראל בזכות טענת השיבה. אין כזה דבר.
כמו שפליטים אחרים לא יחזרו למקומות שלהם, יש הרבה מאוד פליטים, צריך לעזור להם, גם לצאצאי הפליטים הפלסטינים, שיש את מחנות הפליטים שהם לא נראים אחרת מכל מקום אחר, דרך אגב, אני מזמינה אפילו לראות את מחנה הפליטים בשועפאט, מגדלים של 5-6 קומות, תשתיות שצריך לחזק אותם, לכלוך שצריך לנקות אותו, אבל זה לא משהו, זה לא מחנה פליטים, זה לא נראה אחרת מכל מקום. צריך רק לשלוח את אלה שמתעניינים, להסתכל מה קורה מעבר לגבול בירדן או בסוריה או בלבנון. אנחנו מאוד מודים לך, דוקטור ענת ברקו, חברת הכנסת מהליכוד, סגן אלוף במילואים, כותבת את הספר אישה פצצה. תודה רבה, פרלי, שבת שלום. שבת שלום.